שיהיה בית ספר מעורב במיתר, דתי וחילוני. אך קודם אני אציג את פעילות בית הספר. הלבוש. לא בהכרח צנוע, אך הוא יהיה חייב להיות מכבד. התפילות. הילדים שלא רוצים להתפלל לא יתפללו, אך ישבו בחדר התפילות עד סוף התפילה. בכל כיתה יהיה את מספר הילדים הרגיל, כיתה רגילה שבה יהיו גם דתיים וגם חילוניים. מהלך השיעור. יהיו שיעורים על דת ועל איך שנברא האדם לפי התורה, וגם על שיעורים לפי המדע, לפי האבולוציה, על איך נברא האדם. זה מבנה בית הספר. הבית ספר המעורב הוא יהיה שילוב של בית ספר עמית עם חמדה. יש יתרון כלכלי בשילוב בתי הספר. כל הפעילויות הבית ספריות היום הן שתי פעילויות שונות, ואז יוצא יותר כסף. כשזה יהיה בית ספר אחד גדול, אז הפעילות לפעמים תעלה פחות כסף, וזה יוכל לתת לילדים עוד פעילויות ושיהיה יותר מענה בבית ספר. יש גם את העניין שבמיתר יש כמה גנים מעורבים, וכשמגיעים ליסודי אז נפרדים מחברים שהכרת בגן. הקשר נחלף אם לא נפגשים כל יום, וכולכם יודעים שמאוד קשה להיפגש כל יום אם אתם לא באותו בית ספר או באותה כיתה. חוץ מזה, במיתר יש גנים מעורבים וגם חטיבות ביניים מעורבות, והם מסתדרים ממש מצוין. ההורים שולחים את הילדים שלהם לשם, ואין שם מריבות ופכפוכים, אז כנראה שגם בבית ספר יסודי לא יהיו מריבות ופכפוכים, וההורים ישלחו את הילדים שלהם לשם לרצונם, ולא בגלל שכולם עושים את זה. אז יש שאלות? אוקיי. תודה רבה לרז. האם יש שאלות?